טוב, ברוכים הבאים, חדר 608 ברדיסון, אנטננריבו, מדגסקר. ניכנס פנימה, נשים את הכרטיס. יש לנו כאן קודם כל מטבחון קטן. אנחנו רוצים להכין איזשהו משהו לאכול, לא בתוכניות, אבל תמיד טוב שיש. זה המקרר שלנו. יש לנו פה כלים, אנחנו צריכים מיקרו, מה יש פה למעלה? עוד קצת כלים. פה למטה יש לנו שני השירותים והמקלחת, ארון בגדים, חלוק, כספת, געץ, פחות בעניין של גיוצים, אבל יש מקלחת, שירותים. יש לנו פה את מה שאנחנו צריכים, והחדר עצמו, מיטה, מזרן משובח שעומד בסטנדרטים שלנו, שולחן קטן, פינת ישיבה, טלוויזיה חכמה, ערכת שתייה חמה, ונראה לי שאנחנו יכולים להירגע פה, לנוח קצת מנסיעה ארוכה.